לאנשים שרוצים לפגוע בעצמם, השם ישמור. מאיפה זה מגיע הרצון הזה? זה גם בחירה לפגוע בעצמך. למה? שנייה, אבל למה? מאיפה זה מגיע? זה מגיע מכאב כל כך גדול, הרבה פעמים, שהמשוואה אצלי בראש, שהטוב שלי תלוי בתוצאות שלי. מגיל קטן אנחנו מתחנכים שהטוב שלך זה ההצלחות שלך, נכון? מה זה כל התחרויות? מה זה כל המבחנים? זה חינוך שמחנך את המוח שהטוב שלי תלוי תוצאות. ואם לא הצלחת, כנראה שלא התאמצת מספיק או משהו כזה, אוקיי? אז בן אדם מפתח אצלו בפנים, תשמע, אם אני נכשל ונכשל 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 ונכשל, אני לא ראוי לחיות. מבינה? זו חוויה נוראית. כאשר בן אדם יש לו אמונה שאני טוב עצמי בלתי תלוי, יש לי אמונה בנשמה שלי שהיא לא תלויה בכלום, לא משנה האם אני הפוכה הבוקר, לא משנה איך אני נראית, לא משנה כלום. עצם זה שהתעוררתי בבוקר אני טובה. עצם האמונה הזאת זה בסיס חזק להחזיק אותך גם כשאתה נופל. תשמעי, מה מחזיק בן אדם שהוא נפל, פתאום פושט רגל, פתאום, את יודעת, אסונות גדולים שקורים, פתאום נשרף לו הבית, פתאום גירושים לו עלינו, כל מיני סיטואציות כאלה ואחרות. מה מחזיק בן אדם? אם הוא לא מאמין שיש בו איזו נקודה של טוב, שהוא יצא החוצה. מאוד קשה להחזיק, לא קושי. כי אם אני, תבינו כמה זה עמוק, אם אני מאמינה בטוב העצמי בלתי תלוי שקיים בי, אני אראה את זה גם בבן הזוג שלי. וגם אם הוא ייפול, בסדר, זה לא הוא. הוא טוב. אתם מבינות? ברגע שיש לי את זה על עצמי, זה ישכפל את עצמו. זה לא סתם, אומרים, בן אדם שרואה את עצמו חיצוניות, הוא רואה את כולם חיצוניות. בן אדם שרואה פנימיות, הוא רואה את כולם פנימיות. אני מסוגלת לראות עצמי, את הטוב שלי, אני אהיה מסוגלת לראות את זה בכולם. כאילו, לכן זה כל כך משמעותי לבנות את האמון הזה.